איך מגיעים למצב כזה שכל פודקאסט מנסה לשחזר את מה שאת יוצרת אצל בן? גם אם זה אומר שאני צריכה עכשיו לשבת על הסרטון 20 שעות, אז אני אשב עליו 20 שעות. שזה נשמע כאילו מאוד מפגר ברמה העסקית, סליחה. שנייה, אני דווקא אתחיל מהסוף. גם אני, גם את, עבדנו עם היזמים שהכי מוכרים בישראל, בעלי עסקים גדולים. תקשיבי, את עליתי כסף. אני אומר לך ברמה שלא סגרתי לקוחות בגללך. הרבה אנשים פשוט מעתיקים. לאנשים יש נטייה להתעצל במחשבה שלהם, לקחת את הדרך הקלה. אם אתה מביא את עצמך, אתה מביא משהו שונה, כי אף אחד לא חושב כמוך. אוקיי, אז יש לנו פה מריבה. אני אומר, תעתיקו כמה שאפשר. אני אלך מהסיבות שלי. איך מגיעים למצב שכולם מעתיקים ממך? זה שבאיזשהו מקום אתה צריך להעיז. ברמה כזאת שלא סיימתי בית ספר. אני כועס עליך ממש נורא. אני אתחיל מההתחלה לא מהסוף. מרשה לי? כן, ממש. תודה. סבלתי נורא בבית ספר. הרגשתי שלא רואים אותי ברמה מסוימת. גם די בודד. במהלך השנים אמרתי, למה אני לא יכולה להצליח בדרך אחרת? אני אגיד לך משהו, ואני אצטער מאוד, אולי הילדים שלי בעתיד יצפו בדבר הזה, אבל מטורף. עצם זה שלא סיימתי בית ספר, בנה אצלי כל כך הרבה קרקטר לפעול בצורה שהיא לא נורמלית, להעז, כתוצאה מכך הגעתי למקומות מהר מאוד שאחרים לא הצליחו להגיע אליהם. מה שאני רואה בסרטים של 2026, דמות ראשית נשית שמציגים אותה כזכרית, הגבר לידה איזשהו טאטלה שרודף אחריה. וזה טוב בעינייך?